השבוע ציינו את ז' מר חשוון, היום שמבקשים על הגשמים. גשמים זה דבר מאוד נצרך. מים. למה התעכבנו בשאלת הגשמים עד ז' מר חשוון? כדי שאלו היהודים שעלו לרגל והיו גרים ליד נהר פרת, ובזמניהם ללכת מבית המקדש עד נהר פרת לקח 15 יום. אז היהודי האחרון שגר בגבול ארץ ישראל המורחבת, שמה הוא התרטב בדרך, אז כל עם ישראל נמנעו מלבקש על הגשמים כדי שאותו אחד לא יתרטב. זאת אומרת, כמה דואגים לפרט שהפרט ירגיש בנוח ולא יהיה לו אגמת נפש ולא יתרטב. אז זה נקודה של אהבת ישראל ואחדות ישראל. אנחנו נלמד כאן בשיחה מה הקשר בין ז' מר חשוון לפרשת לך לך. ברוב השנים וכמעט כולם, ז' מר חשוון תמיד חל בסביבות פרשת לך לך. או יום לפני זה, או יום לאחר מכן. בוודאי שיש קשר בין שאלת הגשמים והתוכן של ותן טל ומטר לפרשת השבוע לך לך. בואו נראה את הדברים בפנים. ז' מר חשוון חל תמיד בשבוע שקוראים בו פרשת לך לך. לפי הידוע שלמועדי השנה מלשון זמן מיועד ומיוחד יש קשר לפרשות הנקראות בסמוך להם, מובן שגם לז' מר חשוון יש קשר מהותי עם פרשת לך לך. ובמיוחד כאשר ז' מר חשוון חל תמיד בפרשת לך לך כדלעיל, בשונה ממועדים אחרים שחלים בפרשיות שונות בשנים שונות. על ז' מר חשוון נאמר במשנה שזה היום שבו שואלים את הגשמים, תתווה יום אחר החג, כדי שיגיע אחרון מישראל לנהר פרת. לכן נפסקה הלכה ברמב"ם ובשולחן ערוך שבארץ ישראל מתחילים לבקש בז' מר חשוון. בשמיני עצרת הזכרנו על הגשמים, ואתמול, שלשום, התחלנו לשאול ולבקש על הגשמים. בשאר המקומות? בשאר המקומות בחוץ לארץ מתחילים 60 יום אחרי התקופה. 60 יום אחרי התקופה, תקופת תשרי, יש זמן. בארץ ישראל מתחילים בז' מר חשוון תמיד. ואם יש שם בקיץ, אז משנים, משנים. לפי הצורך. מובן שאין זה משום סיבה שלילית בלבד שהגשם לא יגרום צער ליהודי לפני הגיעו לביתו אשר בקצה ארץ ישראל. לא רק זה הסיבה, אלא שעד לז' חשוון זהו עדיין המשך של העלייה לרגל שבחג הסוכות. כפי שמפורש בדברי השח, וכל פעם שהיו ישראל עולים לרגל, לא היו יכולים להגיע לביתם אחר הרגל אלא בתתוו יום. והיה דומה להם כאילו הם עדיין בארץ ישראל עסוקים בענייני הרגל, כל זמן שלא היו עוברים הנהר הגדול נהר פרת. כלומר, עד ז' מר חשוון הרגישו עדיין את האווירה של החגים. הרגישו שעדיין הם בבית המקדש. השח כותב, אחד ממפרשי השולחן ערוך, שאם אדם כותב לחברו שטר הלוואה, שואל אותו, מתי תחזיר לי? ואני אחזיר לך אחרי הרגל. מתי זה המועד האחרון לפיראון? ו' מר חשוון, היום האחרון. ז' מר חשוון זה כבר לא נחשב אחרי הרגל. מתחיל תקופת החורף. גם בזוהר הקדוש זה כתוב. תקופת החגים נשלמת וו' מר חשוון. החגים מתחילים מתשרי אלול, מתי מסתיים האווירה של החגים? מתי הם מתחילים לרדת לימי המעשה? ו'. השבוע, ו' זה היום האחרון, ז' שמתחילים לבקש את הגשמים, זה ההתחלה של התקופה החדשה. אז זה זמן טוב להתחיל פרויקטים חדשים. זמן חורף. זמן חורף. כלומר, ז' מר חשוון הוא היום המדגיש את סיום העלייה לרגל, ומסמל את הירידה מן העלייה. יהודים יורדים משיא הקדושה של בית המקדש בירושלים, וכל אחד מגיע למקומו, תחת גפנו ותחת עינתו בארץ ישראל, או בחוץ על הארץ, עד שהאחרון שבישראל בחוץ לארץ מגיע לנהר פרת. כלומר, זה הסיום של הרגל. כל זמן שאתה עדיין ברגל, חוזר מהרגל, אתה עדיין באווירה חגיגית. ז' מר חשוון זה ירידה לחיי החולין. עלייה לרגל הייתה רק במקום שאפשר להגיע אליו בהליכה? לא דווקא בהליכה, לא. לא. גם... עונייה, גם כן. בהמה, סוס, החובה, כל מי שיכול, והוא בריא, יכול לעלות את הרגל. לא סוס. זאת אומרת, מה צריך לנסוע?
באונייה? גם, כן, כן. לא חייב מלך ברגל, לא עושה. לעלות לרגל. את החלק הסופית עושה ברגל בכל מקרה. אבל אין ים גר. לא, שוני, אדם גר ברחום... באירופה. בא ליפו? גם באירופה, זה המקדש. שמה? שאלו לרגל? הוא לרגל בכל העולם. כן. באירופה לא היו גורם. מה, היו באים מבית המקדש, מי יחול, יושבים פה ברגל וחוזרים לחול? כן. היו, יש לי מבין שלא היו, זה מגיע ישראל. היו, היו. תמיד היו חוץ לארץ. לא אמריקה, לא כאילו מקומות, אבל היו מקומות שהיו חוץ לארץ. היו יהודים? היו יהודים מסוים שגלו לבבל, היה... בפרנסה אולי לרדת. כן, כן, מצרים. אמריקה לא היה יהודים? באותו תקופה. לא גילו את אמריקה. עוד לא. אמריקה היה עדיין בעולם הרוחני. עוד לא השתלשל כאן פה למטה. ערב טוב ידידינו. פרק ב'. עכשיו ננסה לראות מה הקשר בין זה לפרשת לך לך. עדי, פרק ב', לך לך. תקבלי משקפיים. תקבלי משקפיים, אז ידידנו רבי, אבשלום, בבקשה. לך לך עלייה לארץ ישראל. לפי זה צריך להבין את הקשר לפרשת לך לך, שבה מודגש עניין הפוך. לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך אל הארץ אשר אראך. הליכתו ועלייתו של אברהם ממקומו, מארצו, בצאתו מחוץ לארץ, חרן ובלתו אל ארץ ישראל. מה זה לך לך? מאיפה שילך? מחרן לאיפה? לארץ ישראל. הפוך. הפוך. זין מרחשוון, היית ברגל, היית בירושלים וחוזר בחזרה לביתך. פה זה פה הפוך. פה זה בדיוק הפוך. לך לך, תלך מארץ חרן ותגיע למקום שאתה נמצא, לארץ הקודש. זה עלי על הרגע. אז איך זה יכול להיות? זה בדיוק הפוך על הפוך. איך אפשר לחבר בין זין מרחשוון ל... פרשת לך לך שהיד הוא יד הפוך. פה היד מירושלים לבית, ולך לך אברהם, אבינו השם, או תלך מבית אביך, תגיע לארץ ישראל. אמנם, אה? רצוב ושוב. רצוב ושוב, יפה. אמנם. אמנם, מיד בתחילת הפרשה מסופר גם בירד אברהם מצרימה. אך בכל זאת ידוע שהתוכנה העיקרית של כל פרשה מתבטא בשמה בפרשתנו בשם לך לך, המצביע על הליכה מחוץ לארץ ועלייה לארץ ישראל. וכיוון שכל עניין בתורה מהווה הוראה, יש ללמוד הוראה הן בפרשת השבוע, כפי שיבואה אמרתו של אדמו"ר הזקין, שצריך להיות עם הזמן. עם פרשת השבוע, והן בעניין של זין מרחשוון, ויש להסביר כיצד מתחברים שני עניינים אלו הנוגדים זה לזה. ובמיוחד כאשר העניין האמור לאל של זין מרחשוון אינו קשור רק לתקופה שבה היה בית המקדש קיים, כאשר עלו לרגל, אלא הוא קשור לישראל בכל הזמנים. ולכן שואלים את הגשמים בזין במרחשוון בארץ ישראל גם כיום. כפי שמציין אדמו"ר הזקן בשולחן ערוך, אף לאחר החורבן היו מתאספים גם כן מכל הסביבות בירושלים לרגל, כמו שעושים גם היום. לפיכך, לא בטלו מעבר לדף התקנת חכמים שתקנו השאלה בארץ ישראל בזין מרחשוון. הדבר קשור גם לכל המקומות ואף חוץ לארץ. כתובי השף שהם כותבים בשטר אחר רגל, הכוונה היא לט"ו יום אחר רגל, בהתאם לדברי המשנה הנ"ל, ואף על גב דעה שטען על בגולה, מכל מקום לשון אחר רגל נמשך מהם. זאת אומרת, כל דבר בתורה הוא רע. והנה פרשת לך לך אומרת שאברהם אבינו עזב את ביתו והגיע לארץ ישראל, והיום יש לנו גם את המושג של זין מרחשוון, כי גם היום נהוג להתאסף בירושלים לעלות לרגל, ומתי אנשים חוזרים לבתיהם? היום ברוך השם חוזרים יותר מוקדם כי יש את האפשרויות, אבל מבחינת ההלכה עד זין מרחשוון אתה נחשב עדיין באווירה של הרגל. אז איך אנחנו מחברים את הדברים הללו? מה זה התקופה של חודש חשוון? הליכה מירושלים, ממקום הקדושה, לביתך הפרטי, להעביר את המסר ואת הקדושה שקיבלת ברגל, באווירת החגים, לבית הפרטי, בסגנון שאומרים, ויעקב הלך לדרכו, יעקב היה ברגל, יעקב היה בחגים, והולך לבית להביא את המסרים, את השמחה, את הקדושה שהוא חווה ברגלים, או הפוך, לך לך, תצא מהמקום הלא טוב לארץ ישראל. זאת אומרת, מה התקופה הזאת היא אומרת לנו? צריך לחיות עם פרשת שבוע. פרשת שבוע אומרים ליהודי, תעזוב את הארץ ואת המולדת
הפחות חיובית, איפה שהיית אצל חרן, מקום של תומה, מקום של עובדי עבודה זרה, ותלך לארץ ישראל. ואת שהיעד הוא בדיוק הפוך. על פי פניות התורה זה מובן. איך? שבכל מקרה אתה צריך ללכת מהמקום הלא טוב למקום הטוב שלך. כן. אז בכל מקרה, זה לא עניין של של המיקום עצמו, אלא במצב הרוחני שאתה נמצא. בכל מקרה אתה צריך לשאוף תמיד לעלות ברמה הרוחנית. זאת אומרת ככה, רגע, באנו מהתקופה של החגים, באנו לבית הפרטי. ואז בבית הפרטי מה אומרים לו בן אדם? הגעת לבית הפרטי, תפיץ את זה, תפיץ את ה... אז מה זה, לך לך מהארצך או לתוכה, תצא מהרגילים שלך ממה? בוא נראה. מדברי העולם הזה, אתה צריך כאילו לספר על החוויות שהיו לך ברגל, שאת האלוהות שראית בבית המקדש, גם בבית שאנשים שלא באו. גם פיזי, אבל כן. לקום לעזוב, לעשות לשליחות, לצאת לעשות דבר. אם צריך לקום לעזוב, כמו שאברהם יצא, עזב את אבא שלו הזה, כן. בוא נראה, פרק ג' יצחק, בבקשה. למה כזה לחזור הביתה? משם הוא הגיע לבית האמיתי שלו, למקום שלו, ובית המקדש הוא גם חוזר למקום שלו. בעצם זה בעצם... שהמקום הוא האמצע. בית המקדש זה עלייה אקסטרה, וחוץ לארץ זה ירידה אקסטרה. הבית זה המקום, זה הנוכחות. אתה אומר שיש פה רצון ושוב. שם המקום ההגשמה שלו, שם זה הוא, שם הוא... לעשות את השליחות האלוקית במקום שלו בבית. בדיוק, שם זה מקום. בית המקדש אין לך מקום לעשות את השליחות שלך. כי שם המקום קדוש. שבת קטנצ'יק. צריך לעבור שם רק בכינוס. בוא נראה. היינו כולם אצלו. בעצם העלייה... היינו כולנו אצלו עד עכשיו. עכשיו הוא שולח אותנו. עצם העניין. עצם העניין של עבודתם הרוחנית של ישראל, בלכתם מבית המקדש, יש יתרון, אשר משום כך יש לומר שנגרמת להם עלייה. לך לך, הוא מובן, דווקא כאשר כל אחד שב אל ביתו ואל מקומו, אשר... אדם חורש. אדם חורש, אדם זורע. ביתו ואל מקומו. אדם חורש ואדם זורע, הופך כל אחד את עיניו הגשמיים לדירה לא יתברך בתחתונים. על ידי התורה והמצוות, כל מעשיך יהיו לשם שמיים, וכל דרכיך דיירו. מה המטרה שאתה מגיע לבית? לקחת את מה שראית בבית המקדש, וליישם את זה בבית. אם אדם נמצא באווירה רוחנית, בא לבית הכנסת, נוסע לצדיק, נמצא בכותל המערבי, אחר כך בא לבית, אומר, תשמע, הייתי שם, אחר אני בבית, אני כרגע נמצא ברשות שלי, אני עושה מה שנעים לי ושנוח לי, אז הוא חי בפיצול אישיות. אז יש לו רגעים שהוא נמצא בבית המקדש, יש רגעים שהוא אומר, תשמע, עכשיו אני רוצה לשכוח מזה. המבחן שהיינו בבית המקדש, המבחן שחגגנו את הרגל כראוי, חודש חשוון. היישום של האווירה הקדושה זה בזמן שאתה נמצא בבית. זה שאתה נמצא עם כל היהודים ברגל בבית המקדש, ואתה רואה את האלוהות. רואה את האלוקות ורואה את הניסים ורואה את הקדושה, זה מובן. זה מובן. זאת אומרת, הלך לך האמיתי, זה ברגעים שהם לכאורה אפורים, דברי חול, ואז האדם נבחן. בעברית יותר פשוטה, שמחבקים את האדם ומכבדים אותו, יש לו שפע כלכלי ורוחני, האדם לא נבחן. ברגע שאדם נמצא באיזה רקע של פרשת דרכים, קצת את הכבוד פגעו בו, והפרנסה גם משום מה כרגע אפס לא כל כך זוהרת, והמצב המשפחתי בבית גם אפסלו לא הכי בשמחה ובטוב לבב. ובאותם רגעים האדם אומר, רגע, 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 אבל אני עכשיו עם הקדוש ברוך הוא גם עכשיו, והשם גם איתי. זאת אומרת, אוגרים כוחות ברגעים של סובע כדי להיבחן ברגעים של מר חשבן. מר חשבן זה מבחן לתשרי. תשרי זה זמן שאתה צף על המים. תשרי זה זמן שמרימים אותך. אתה נבחן במר חשבן, שבמר חשבן אתה נמצא בשמחה, ומביא את המסר הרוחני שהרגשת בתשרי לבית, לחיי החולין, זה המבחן. גם שם עניות. גם אחרי החג, מישהו שאתה... זה גם עניות. זה התקופה הכי יבשה, וכולנו איבדנו את הקרקעות, והכנו את כל האדמות לזריעה ולשתילה, ועכשיו אנחנו תלויים בקדוש ברוך הוא. תלויים בקדוש ברוך הוא לגמרי. אז אנחנו כמו עניים לגמרי, ותלויים בחסדים שלו. שייתן לנו גשם ולא ברד, שייתן קור כמו שצריך ולא כיפאון, שלא זה. זמן לביטחון בהשם. זמן לביטחון בהשם. זאת אומרת, להשלים את הכוונה של דירה בתחתונים,
להשלים את הכוונה שהקדוש ברוך הוא רוצה לבדוק אותך בחיי החולין, זה לא בתשרי. זה באווירה של היום יום בחיי החולין. שאתה ביום יום, יום רגיל. שמעתי פעם מהרבי בהתוועדות, מתי האדם נבחן עם התפילה שלו תפילה ראויה? במנחה של יום רביעי באמצע השבוע. זה המבחן. אדם, אתה יודע, ערב יום כיפור, לא. אתה מגיע ערב עם כיפור, סליחות, כן, לא רע, עלילה, אדונה, סליחות, זה אין לי תשוקתי. כולה נמצא בהתרגשות. אבל אתה יודע, אתה מדבר עם אותו הקדוש ברוך הוא גם ביום רביעי אחרי צהריים. אותו אחד שפנית עליו אז. אבל שהיית באווירה של החגים, והיה הרבה פיוטים, זה נתן לך השראה לפתוח את הלב יותר להשם. כך צריך להיות. נותנים לך את האפשרויות, ההכנה, הסליחות, השופר וכו'. אבל אתה היית נבחן שקלטת את המסר הנכון. במנוחה של יום רביעי. במנוחה רגילה של יום רביעי. אתה עומד ביום רביעי, אף אחד לא רואה אותך, אין מניין. משום מה המניין היה כמה דקות, אתה צריך לתפוס איזה פינה, לעמוד עם הסידור, ליד הקיר, ולעצום את העיניים ולהתפלל בכוונה. או, אני מדבר עם אותו אחד שדיברתי איתו בנעילה. אותו טלפון, אתה מתקשר לאותו טלפון. אפילו שאתה נמצא לבד באיזה חוד ביום רביעי. חשבן, זה הזמן למבחן. זה הזמן שבוחנים. אז הלך לך. כי אתה מגיע לדרגה יותר גבוהה, כי אתה לא נמצא בחממה, אתה נמצא בחיי המעשה. פה בוחנים אותך, אז זה עלייה. זה הזמן של העלייה. זאת אומרת, לא שתשרי ירדנו לחשבן, אלא תשרי מגיעים לעלייה בחשבן. כי אם בחשבן אתה ממשיך עם המסרים של תשרי, זה מעלין בקודש ולא מורידין. עולם הרוי, מגיע חשבן, הפסיק החגים, ירדנו, מה פתאום? עכשיו שתחיה עם אותם מסרים, לפי מה שחיים בחשבן, אתה לא עושה עכשיו לולה ואתרוג, סוכה, זה לא המצווה, אבל אתה חי עם הדביקות בהשם, בחשבן, בחיי החולין, זה מעלין בקודש, זה לא ירידה. זה לך לך, אתה מגיע לעצמך. כתוב באלשך הקדוש, לך לך. חשבן זה זמן ללכת למצוא את עצמך. תשרי, עזרו לך אחרים למצוא את עצמך. אבל חשבן, לך לך. עכשיו תלך לעצמך. עכשיו תחפש את עצמך באמת, אתה צריך תהיה עצמאי. אתה עובד את עצמך בכוחות עצמך, כביכול. זה עלייה. זה עלייה? עד למעלה. כן? עד לגילוי. כן? בניין ניסיונות. יש קשר בין חשבן לחושבן ולחשבון גילו? חשבון, יש כתוב בספרים שחשבן, מר חשבן מלשון מרחשים תפילות, מר חשבן מרחשים שפתיו, כולם מתפעלים שיהיה גשם, שיהיה שנה טובה, שהכל יצליח. וחשבן גם לשון חשבון, עושים חשבון, בוא נראה מה היה. שני דברים שכתוב בספרים על דרך הרמז, כי מה חשבן זה מבבל. אבל כל דבר שזה רמז גם במשמעות הפנימית. רכישת השפתיים וחשבונות. לעשות חשבון לראות אם העלייה של תשרי הייתה באמת מספיק פנימית ועמוקה. שמעתי מהרב, אם היה בחשבן אפילו חג אחד, לא היינו יכולים לעשות את המבחן נכון. היה צריך שיהיה חודש אחד שהוא כביכול ריק, לחגים. איך? לכן הוא נקרא מר. לכן הוא נקרא מר, אבל כל מר הופכים אותו לרם. מר אותיות רם. אם במר אתה עושה מה שצריך לעשות, אתה ברוממות אמיתית. המקברים הוא שמתפללים לעניות. עכשיו אנחנו זקוקים, אנחנו... אין לנו כלום, המזלבים מודקים לגמרי, צריך שיהיה את הגשם. אז זה קצת מר, שאתה תלוי במישהו. כל הזמן אתה תלוי, רק שבחשבן רואים את זה בצורה ברורה. נמטר השמיים תשתה מים. דיברנו באחד השיעורים שהביטחון האמיתי שהמזווה מלא והמקרר מלא והצלחת מלאה, ואתה אומר, ריבונו של עולם, תעזור לי שיהיה לי אוכל. שאין לך ואתה מלא בביטחון זה לא קונט. שיש לך ואתה עובד על ביטחון, אז זה יותר קשה. יש לך. אני עם כסף. אתה אני עם כסף. ואני בדעת. הלאה. העבודה זו אינה אפשרית כל כך כאשר נמצאים בירושלים ובבית המקדש בזמן הרגל. כי אז אין עוסקים בעבודת האדמה. אין הולכים... פרקמטיה. פרקמטיה וכדום. ובאופן כללי, הם מתעסקים כל כך בעובדים לכל בתחתונים. אבל החל לזיין מר חשבן, כאשר שווים לחרישה ולפעולות אדומות בהפיכת דברים התחתוניים לדירה ולא דברה, הרי זה יתרון האור מן החושך, וממנה נגרמת התעלות אצל ישראל. לך לך. יתרון האור מתוך החושך זה בחשבה, לא בתשרי. תשרי זה זמן של אור. מתי מתוך החושך אתה מוצא את הנשמה האלוקית? ביום רגיל, חורף, שעון חורף, הכל מתחיל ככה חשוך ואפרורי. פה אתה מתחבר, זה יתרון האור מתוך החושך.
דומה למוסבר. דומה למוסבר, למוסבר במספר מקומות לגבי הירידה הכללית, ירידת הנשמה למטה, לעולם הזה, שבאמצעות עבודתה למטה בדברים גשמיים, בעשיית העולם לדירה לדברה, היא מתעלה לדרגה נעלית יותר מכפי שהייתה לפני ירידה למטה. לכאורה היא הייתה למעלה במקום מאוד טוב, אבל כשהיא יורדת כאן למטה היא מתעלית יותר, כי פה זה זמן של מבחן, ובזמן של מבחן שהנשמה דבוקה בהשם, היא מגיעה לעוצמות יותר מה שהיא הייתה בעולם העליון. אנחנו חושבים שעולם הזה זה פחות מעולם הבא. עולם הזה זה עלייה לגבי עולם הבא. כי עולם הבא לא מימשת את הפוטנציאל העוצמתי של הנשמה שלך. כי היית באווירה של נהנים מזיו השכינה. אבל כאן בעולם הזה שאתה מתחבר לבורא, אתה מממש את העוצמה של הנשמה האלוקית. לכן העולם הזה זה לא ירידה, זה עלייה. אך. אך, אין די בכך כדי להסביר את הקשר שבין פרשת לך לך לפשוטו של מקרא, שמדובר בה אודות הליכת אברהם מחוץ לארץ ישראל, ואשר מודגש בה העניין של לך לך. מה שאמרנו עכשיו זה היה הסבר יפה, עכשיו הרבי יעמיק את זה ויסביר יותר איך אנחנו רואים את זה בעניין של לך לך. סעיף ד' הוא סעיף מהותי כדי להבין את הבנה מה העלייה שיש בלך לך. ד' רואי, כדי להבין זאת. כדי להבין זאת יש להקדים ולבאר את ההבדל בין מעמדם ומצבם של ישראל בעת עלייתם לרגל, להימצא לפני השם, לבין מעמדם ומצבם בשירותם של אחד במקומו, תחת עצמו ותחת תאנתו, ולא לפני השם. זוהי כמובן ירידה לעומת מצבם בהיותם לפני השם. אחרי שיתרון מתעלות דווקא באמצעות כמה רחוקים, לא במקום אשר יבחר השם. ויש לומר שבדומה לכך ניתן למצוא בתורת הנגלה לגבי הגבל שכיר לבין שליח. שכיר עובד בדרך כלל במקומם של הבעלים או עם נכסי הבעלים, ואילו שליח אינו פועל את פעולתו בדרך כלל במקום עם הצעם של הבעלים, כפי שנאמר במילה שליח עצמה, הוא נשלח מלפני המשלח, ואף פעולתו אינה קשורה דווקא לחפצי הבעלים. השליח מבצע מעשה כלשהו עבור המשלח. השכיר בדרך כלל הבעלים שוכרים אותו לעשות משהו עבודה בנכסי הבעלים. שליח, שלחתי אותו למקום אחר לעשות את העבודה. יש גם יש גם הבדל מהותי בין השכיר והדומה לו לבין השליח. השכיר עושה את כל מעשה בצורך עצמו כדי לקבל את שכרו ואליו הוא נושא את נפשו. ואילו המושג שליח מצביע על כך שפעולתו של השליח אינה נעשית בצורך עצמו אלא בעיקר למען המשלח. השכיר בא כדי להתפרנס. הזכיר את עצמו לאיזה מקום כדי להתפרנס. עושה את העבודה ומקבל משכורת. שליח, המשלח שולח אותו לשליחות, לאו דווקא בשביל שהוא יתפרנס, המשלח צריך משהו והשליח עושה את זה, אז הוא הולך למקום רחוק. כלומר, השכיר יותר קרוב כביכול לזה ששכר אותו, כי הוא שכיר במפעל של המזכיר, והוא בא בשביל להנאתו לקבל משכורת, השליח הולך למרחקים, והשליח מייצג את המשלח ולא מייצג את ה... רווח האישי שלו. אז מה יוצא לו מזה? רק רגע, רק רגע, רק רגע. לפיכך? לפיכך לגבי השכיר שהוא פועל לצורך עצמו. יש דיון עם מעשה, הוא יכול לחשב כמעשה של הסופרו, וניתן להחשיב כאילו... כאילו... בעל הבית ביצע את הפעולה. כאילו השליח... כאילו השליח, למרות שהוא נמצא במקום למצוא של המשלח, הרי כיוון שהוא פועל בעיקר למען המשלח, הרי פעולתו נחשבת, כאילו המשלח ביצע אותה. או יותר מכך שהמעשה לא קשור למשלח. כלומר שהמשלח מבצע את הפעולה באמצעות השליח ועד לאופן הנאה ביותר של שלוחו של אדם כמותו כמותו ממש. לא זו בלבד שמעשיו של השליח נעשים כשל המשלח, אלא שהשליח עצמו הופך בעצם אותו למהות המשלח, ולכן מועילה פעילותו גם במקרים ובמקרים שדווקא המשלח בעצמו צריך לבצע פעולה כל יום. יש דיון בהלכה מה הסמכות של שכיר ומה הסמכות של שליח. הסמכות של שכיר הוא לכאורה פועל הרי לצורך עצמו. הוא שכיר. מכיוון שהוא פועל לצורך עצמו, אז אנחנו לא יכולים לייחס את הפעולה שלו כאילו שהבעל הבית עושה. זאת אומרת, הבעל הבית שכר אותו, הוא שכיר אצל הבעל הבית, הוא עשה איזה דבר מסוים. שליח, בוודאי שמה שהוא עושה זה בשם המשלח. על שכיר יש דיון בתלמוד, עד כמה האחריות של השכיר ביחס למה שהוא שכיר אצל הבעלים. אבל שליח, מה פירוש? אני באתי בשם המשלח לכתחילה. אני שליח שלו. הפעולה שאני עושה, אם אני עושה זה בצורה נכונה, שלוחו של אדם כמותו ממש, כי
כאילו שהמשלח בעצמו עשה את הדבר. אז יוצא פה דבר מאוד מעניין. מישהו ששלחו אותו והלך למרחקים, מכיוון שהוא בא עם תווית של שליח, וכל עניינו לייצג את המשלח, כל מה שהוא עושה זה כמו יד ארוכה של המשלח. כמו אליעזר. כמו אליעזר. בין אם הוא מתוגמל על זה, בין אם לא. הפוך. בעיקר שהוא לא מתוגמל. שליח, שלחתי אותך. הוא הסכים לייצג אותי. איך הוא לא מתוגמל? זה לא שאלה של פיצה, זה משהו אחר. חשבונו? מספרים לך עובדה. מאיפה הוא מקבל את המשכורת? אליעזר זה עבד עובדה. כיוון משכורת על שליחות. אנחנו אומרים כאילו לא אליעזר. אומרים כרגע במושג ההלכתי. אליעזר היה עבד שלו. מדברים כרגע במושג ההלכתי מה ההבדל בין שכיר שעובד לשליח. שליח, שלחו אותו, מקבל לא מקבל, זה לא הנקודה. יש לו הפסד מן השליחות? לאו דווקא, לאו דווקא, שלחו אותו, הוא מייצג. שלחו מישהו, משלח, שלח תהיה לשליח. לך תפתח בית כנסת במקום מסוים, הוא הולך פתח. נמצא איתנו פה, אני יודע שאני עושה כל מיני בני ברק, אתה רוצה קדש אישה בבני ברק. אמרו לך, אתה נוסע לבני ברק גם לעבודה, תקדש לי את האישה הזאת. בלי משכורת, אבל לא עושה והוא נחשב כידך. הגדר של שליח על פי ההלכה, שלוחו של אדם כמותו. היה לי גם מצווה עם זה. עשה פה חסד, עזר לך, כי במקום שאתה תטרח לו אותו מקום. המצווה של זה היא שלך, של המשלח. כן, הוא יד ארוכה של המשלח. הוא ניזה מה... נדאג לו, יש מספיק מפעלי חסד נעזור, לא תדאג. דברים כרגע לא על הבן אדם, דברים כרגע על המקרה הספציפי, על המציאות. שכיר, שעובד יכול להיות קרוב, אבל מכיוון שהוא מקבל משכורת והוא עושה את זה בשבילו, אז המעשים שהוא עושה לאו דווקא ששם הבעלים נמצא בעבודה הפרטית שעושה השכיר. מה הרב מביא את המשל הזה בין שכיר לשליח? אם אתה קונה מצווה, על פי אותה שיטה, אם אתה קונה מצווה, כן. משלם למישהו שיעשה בשבילך איזשהו מצווה. כן. אז הוא לא עושה את זה עבורך? הוא עושה את זה עבורך, הוא עושה את זה בשליחותך. אם הוא עושה את זה בשליחותך לגמרי... לא, בשכר. בשכר? אם אתה משלם לו, זה אתה עשית את זה. אתה משלם לו שיגיד קדיש. אם אתה משלם, אז אתה מקבל את זה. זה שליחות? שכירות. זה שכירות, שכרת אותו. אתה אמרת שזה שהוא עושה עבורי זה רק במצב שהוא שליח שלי. לא, אמרנו שמתי שאדם שכיר יש דיון האם המעשים שהוא עושה הם לטובת הסוחר שלו או לא? האם אפשר על כל מעשה שהוא עושה לומר שזה בשם הבעלים או לא? מכיוון שהוא שכיר אז יש דברים שאפשר לתלות את זה במזכיר ויש דברים שאפשר לומר שזה בעיה שלו. הוא השם בדבר. השם כן שליח היות וכל עניינו לייצג את המשלח, כל מה שהוא עושה, זה הכל בשם המשלח. לא אמרנו ששכיר, לא אמרנו שהשכיר יש דיון בהלכה, אוקיי. עד כמה השכיר מייצג את הבעל הבית. שליח... ובדי במצווה הוא בדי מייצג את הבעל הבית. אם הוא עושה את המצווה והוא שילום... גם בשכיר, זה כן, מדי שזה... כן, כשאני כן. משלם שכר... מה? השליח מספר אחד בעולם. מי זה השליח מספר אחד? אליעזר. זה לא עבד. הוא עבד אצלו. הוא לא עבד. הוא עבד אצלו. עבד השכר שהוא מקבל זה מה שהוא מקבל. מזון, פרנסה. דואגים לו למה שהוא צריך. וכשהוא משתחרר. כן. הוא קיבל את השכר הכי טוב בעולם. להיות עבד של אברהם אבינו. אני חושב שהשכר הגדול ביותר שהוא זכה להיות עבד של אברהם זה השכר, זה השכר מעין זה, זה היה רק משל, זה רק היה משל כדי להבין את הדברים מעין זה, נו מעין זה הוא ההבדל ברוחניות בין עבודת ישראל בעת עלייתם לרגל ובירתם לפני השם במקום הבעלים לבין עבודתם כל אחד תחת גפנו ותחת עינתו בעת עלייתם לרגל, הרי נאמר, ייראה כל זכוכה את פני האדון השם, את פני השם אלוקיך, ולעילת האלוקות. וכדרך שבא לראות, ככה בא להיראות. היהודים באו כדי לראות ולספוג את גילוי האלוקות שבבית המקדש, ראיית העשרה ניסים שנעשו לאבותינו בבית המקדש, במקום שכינה, כהנים בעבודתם, לויים בדוכנם, בישראל ובמעמדם. כל זאת הוא כביכול לצורך עצמו. לחוש ולראות את גילוי השכינה. זה דומה לנשמות בגן עדן אשר נהנים מזיו השכינה. אז מה באו לרגל? כדי ליהנות. כמו שאמרנו, השכיר בא כדי לקבל משכורת לעצמו. הוא הזכיר את עצמו לגבי משכורת. האדם עולה לרגל בשביל מה?
הוא רוצה לחוות את החוויה של להיפגש עם השם, להתברך מהשם, לראות את עבודת המקדש. אז האדם עולה לרגל, מה הכוונה שלו? להנאה רוחנית, שהוא ייהנה מהנאה רוחנית. הוא כרגע לא נמצא בשליחות האלוקית. הוא בא למלות מצברים, להנות הנאה רוחנית מהחוויה של העלייה לרגל. ולשון החסידות, מתי זה תענוג בורא ומתי זה תענוג נברא? מתי שאתה עולה לרגל, מי מתענג? הבורא או הנברא? בעיקר. בעיקר זה הנברא. אני רוצה לחוות את החוויה. מתי שאתה חוזר לביתך לעשות מה שראית ברגל בדלת אמות הפרטיים שלך, שהבית שלך, זה שליחות, זה תענוג בורא. אז אתה נהפך לשליח. עלית לרגל, אתה כמו שכיר. שכיר שנהנה, מה שילמו לי? ההנאה הרוחנית שנהניתי להיות בחוויה הזאת. כשיצאתי לביתי ושם אין את הדברים האלו, פה אני שליח. הליכה משם. למה אנחנו אומרים אותה כביכול לצורך עצמו? איפה? כל זאת הוא כביכול לצורך עצמו. כי הקדוש ברוך הוא ציווה לעלות לרגל. הקדוש ברוך הוא ציווה. אבל מה הקדוש ברוך הוא ציווה? שתעלה ותהנה. אז אני עולה לרגל כי הוא ציווה. אבל כשאני עולה ואני נהנה, אז אני נהנה סוף כל סוף. אני עולה כי הוא ציווה. לא הייתי עולה בלי זה. זה לא רק גשמי, זה רוחני. ודאי, אבל הרוחני זה תענוג רוחני של מי? שלי, של הנברא. התענוג, צריך לזכור בחסידות הרבה מדברים, שאם אתה מחפש את התענוג הרוחני בשבילך, אז עדיין אתה עוד לא בנקודה. אתה עדיין לא בנקודה הפנימית של יהודי. כי ברגע שאדם מחפש תענוג רק בשבילו, אז הוא יכול פעם תענוג רוחני, פעם תענוג גשמי. המחנה המשותף הוא אחד, הוא מחפש את עצמו. מה זה משנה איזה תענוג? אז ברוך השם הוא זכה שיש לו תענוגים רוחניים. אז הוא מחפש תענוג, הוא מחפש את עצמו אבל. אבל ברגע שהוא חוזר לבית ועושה את השליחות האלוקית, אז הוא לא מחפש את עצמו, מחפש את הכוונה האלוקית. זה בעצם כל החסידות. האם אתה מחפש את התענוג הרוחני שלך, או שאתה מחפש לעשות את השליחות האלוקית. אז חודש תשרי זה בעצם חוויה של תענוג רוחני עם עצמך. חודש חשבן וכל השנה זה היישום מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. תענוג נברא או תענוג בורא? אתה נהנה לחוות את החוויה או שאתה עושה מה שנדרש? אנשים נופלים למראה שחורה אם כל הזמן מחפשים תענוגים לעצמם. וברגע שלא מספקים להם את התענוג, אז הם נופלים למראה שחורה. אבל אם האדם יהפוך את התקליט, עוד רגע, התענוג שלי לעשות מה שהוא רוצה. זה התענוג שלי לעשות מה שהוא רוצה. אז בכל רגע נתון שאני יכול לעשות מה שהוא רוצה, ותמיד אני יכול לעשות את זה, אז תמיד אני בתענוג והנאה. כי התענוג שלי זה מזה שאני יכול לעשות את מה שהוא רוצה. לא מה שיצא לי מזה, מה שלי יהיה נעים מזה. אז לא מכבדים אותי, לא נותנים לי את מה שאני רציתי וציפיתי, אז אני באכזבה. רגע, תחשוב רגע מה אתה צריך לעשות. כי הסיפור הידוע עם אותו חסיד, שבא לאדמו"ר הזקן ואמר, רבה, יש לי ילד שצריך לעשות שידוך ופרנסה. הוא בא עם רשימה ארוכה, כל מיני דברים שהוא צריך. אז אמר לו אדמור הזקן, כתבת ברשימה מה אתה צריך. אבל בשביל מה צריכים אותך לא כתבת. בשביל מה צריכים אותך בכלל? בלשון הגמרא זה נקרא, היקורת דין פירחה. עוקרים אותך מלכתחילה. כל מה שכתבת לא מתחיל. כתבת מה אתה, אבל צריכים אותך בכלל. אתה מיותר בכל הסיפור כביכול. קודם האדם שואל, בשביל מה צריכים אותי? טוב, צריכים אותי בשביל א', ב', ג'. כדי שאני אעשה מה שאני צריכים אותי, אז אני צריך פרנסה ובריאות. אבל דבר ראשון, מה צריכים אותי? אם אתה חושב מה צריכים אותך, זאת אומרת, עכשיו מה צריכים אותי? לעשות את זה, עכשיו צריכים אותי לזה. אז אתה כל הזמן עושה זה, אז אתה בשמחה. אתה תמיד נמצא במאור פנים. אבל רגע שאתה כל הזמן שכיר לעצמך, שכיר היסוד של שכיר, שהוא חושב על עצמו. חושב על עצמו, הוא אומר, תשמע, אני שוכר, אדם שוכר דירה להנאתו. יש בחז"ל שכיר ושומר שכר. אתם יודעים מה ההבדל בין שכיר ושומר שכר? שניהם מקבלים כסף, אבל שניהם במטרות הפוכות. השכיר שכר משהו כדי ליהנות, והוא שכר משהו מוכן לשלם כדי ליהנות. שומר שכר זה אדם, שומר שכר זה אני מבקש ממך לשמור לי, ואני מוכן לתת לך על זה משהו, אבל האינטרס הוא שלי שתשמור לי. השכיר, אני בא להשכיר דירה כדי לנופש. אז האינטרס של מי? שלי. אני נהנה. או שאדם יש לו דירה ואומר, אני נוסע עכשיו לכאן, אם אתה יכול, תיכנס כמה פעמים ביום, תשמור לי על הדירה, ואני אתן לך על זה משהו. האינטרס של מי? של השומר.
בעבודת השם יש אנשים שכל החיים הם שכיר. הם מוכנים לעשות כל מיני דברים, העיקר של למנות את ההנאות שלהם. התכלית זה להיות שומר חינם. לשמור על הבריאה ולעשות את הרצון האלוקי, בלי לחשוב על תמורה. השם ייתן לך מה שאתה צריך, אבל אל תייחד את עצמך שזו המטרה שלך, שבשביל זה אתה עושה את הדברים. אז זה החילוק בין תשרי לחשוון, שכיר או שליח. אלא כדי... אפשר להגיד לקדוש ברוך הוא, אני אעשה ואני גם דורש. תשמע, אם אתה מתחשבן איתו, אתה בבעיות רציניות. ציון, אם אתה מתחשבן איתו, אתה נכנס תחת רואה חשבון, תחת פיקוח, לא כדאי, זה לא כדאי. זה לא כדאי, לא כדאי. פשוט בלי חשבון. אתה תעשה בלי חשבון, הוא שוכח על החשבון. אם אתה עובד איתו עם חשבון, אתה בבעיה. מי שיש לו חשבון על הראש, לא יצא בשמש. אנחנו עובדים בביזנס של הקדוש ברוך הוא, כל אחד בתור עצמאי. כל אחד כאילו זה ביזנס שלו. כאילו זה שלך, זה עסק אישי שלך, שותף מלא. לא, אני עושה בשבילו, אתה תחזיר לי, שמור לי ושמור לך. שמור לי ושמור לך זה קטנות המוחין. זה עושה הפגנות. זה בין אנשים שהם באותו רמה, שאנחנו זוכים לעשות משהו, יש לכוונה עליונה, אתה עושה. לא כדאי, אני שמעתי מהרבה, עדיף שהשם יהיה בלחוב לך, ואתה אל תהיה בלחוב בשבילו. תן לו שאתה תעשה שהוא יצטרך להחזיק את החשבון. אתה אל תזכיר לו חשבונות. אתה תשקיע, אתם לא... שהוא יסכים. שהם יוכלים לך לבד. אל תיכנס איתו עם חישובים, תגיד לו, אני... אז אני במינוס. אתה לא במינוס, אתה עושה מצוות, אתה לא במינוס. משתדל. רב אמר, כשנותנים צדקה, אז משעבדים את הקדוש ברוך הוא, שהוא נהיה בלחוב אצלך. אתה נותן צדקה, אתה מלווה למישהו, הקדוש ברוך הוא כל הזמן צריך להחזיר לך חובות. הוא אמר, מלווה השם חונן דן. אז הכנסת אותו, שאיבדת אותו כביכול, שהוא חייב לך. היה פעם איזה יהודי שאמר לרבא, אני מוכן לתת הרבה צדקה, אחרי שהשם ייתן לי הרבה, אני אתן. אז רבא לא תשמע. אם השם ייתן לך הרבה, ואז אתה תצטרך לתת, אז אתה תהיה בלחוב אליו. אבל אם אתה תיתן מעשר חומש לפני זה, אז הוא יהיה בלחוב לך להשאיר אותך. עדיף שהוא יהיה בלחוב, אז אתה תהיה בלחוב אליו. זה בכל הדברים ככה. אל תחכה, תתן. הוא יחזיק את החשבון, תן לו להחזיק את החשבון, הכל יהיה לו טובה. לא תצא מקופח. לא תצא מקופח, אבל כשאתה מחזיק את החשבון, זה מר מאוד. הרבי אז אמר, איש עסקים טוב לא מוכן לעמוד למשפט ולדיון במס הכנסה ובחשבונות. אפילו אם יצא וידוע על העליונה. כי עצם הדבר שקראו לו לבדיקה, זה זילותה. זה זילות. מה אדם, אני לא רוצה שיקרו לי, לא רוצה שיקרו לי, אני רוצה שהם כל הזמן יחפשו מה לתת, שאני לא רוצה להיות בכימון. יקראו לך, יבדקו, זה ככה, זה ככה, מה אני צריך שיקראו לי? אצל אדם שהוא איש שמכבד את עצמו, הוא לא רוצה בכלל שיקראו לו לדיון. מה אתה קראו לך לדיון? יבדקו, ככה, עזוב. הוא בפלוס אצלם. כל הזמן בפלוס, וכל הזמן הם צריכים להחזיר לו, יש מן המלאם. אל תל, לא הולכת עם חשבון. האריז"ל אומר, חשבון מביא צמצומים. כמובן, לא צריך לחיות בהפקרות, אבל כשאדם כל הזמן חי וכל הזמן עם הסטופר ועם זה, מחושב, אז אדם צריך להגיד לו שעולם אני הולך ברחבות, חם, ביחד, בשמחה. הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, זה הולך, בלי חשבון ממשיכים הלאה. החשבונות מביאים צמצום, אתה מצמצם את ההשפעה. יש עולם התוהו, עולם התוהו זה בלי, זה סתם הפקרות. יש הפקרות, יש צמצום, ויש שהכוס יישפך על גדותיו. הזכרנו כמה פעמים, יש שישבור את הכוס, יש שהכוס יהיה שליש או רביע או חצי, ויש שהכוס עולה על גדותיו. הוא לא נשבר, אבל הוא עולה על גדותיו. עבודת השם צריך שהכוס יעלה על גדותיו. רואים את הכוס, אבל הוא עולה על גדותיו. נמשיך הלאה. הליכתה משם, משיבת כל אחד למקומו בזין מחשבן, איננה כדאי לראות את פני השם כדי לחוץ של החוץ. להפך. להפך. זאת היה להם באופן נעלה ביותר במקום אשר יקרא השם נוקר על שכן שמו שם, בפני השם ברוכלם, בבית המקדש. אלא, כדי לבצע את המטרה והשליחות של הקדוש ברוך הוא בקיום תורה ומצוות ובאופן כללי לעשות לו יתברך דירה בתחתונים דווקא אז הוא נעשה שליח שלוחו של האדם העליון כמותו כמותו ממש של הקדוש ברוך הוא כביכול מתי אתה זוכה להיות שליח? בחשוון בתשרה אתה לא שליח, בתשרה אתה בחממה בתשרה אתה במפעל של הקדוש ברוך הוא
מתי אתה זוכה להיות שליח לצאת לעולם ולבצע את הכוונה ביום רגיל, ואז שאתה עושה את הרצון העליון שלוחו של אדם כמותו. אז עלינו מסחירים בתשרי לדרגה של שלוחים ושלוחו של אדם כמותו. אריאל, פאב, לפי זה מובן. הרב, מאיפה המקור לעשות לו דבר דירה בתחתונים, המקור של... המדרש, שכל העולם נברא, נתווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה במדרש, מדרש פרשת נשוא. שוקב עמודי שש, זה העולם שנשתוקק הקדוש ברוך הוא לברותו, נתווה הקדוש ברוך הוא להיות דירה בתחתונים. מובן מדרש כמה פעמים. תנאים, כן, תנאים, כן. פאב. וואו, לפי זה מובן. לפי זה מובן, מדוע עבודה רוחנית של זין מהחשבת מהעלייה לרגל. בישיבה מהעלייה לרגל נקראת לכך. הליכה אמיתית היא דווקא כאשר עוברים לדרגה חדשה לגמרי. הנעלית בעד ארוך והדרגה הקודמת כידוע. כיוון שלפני כן בעלייתם לרגל הייתה עבודתם באופן שיר יראה כל סביבה. מציאותם שלהם שהם כנמראים יראו ויחושו אלוקות, יוצא שהעבודה של תחת גפנו שהיא ביצוע הכוונה והרצון של הקדוש ברוך הוא, היא הליכה ומעבר מדרגה לדרגה בין ארוך ונברא לבורא. ולפיכך, שורה העבודה של קיום תורה ומצוות לעשות לו יתברך דירה בתחתונים, המתחילה בזין בחשבון עם לך לך. אז לכן זה נקרא לך לך. אתה הולך לדרגה הרבה יותר גבוהה. עברת משכיר לשליח. עברת מתענוג נברא לתענוג בורא. זה פרשת השבוע, לך לך. אתה הולך מהמשבצת איפה שחיפשת את התענוג הרוחני שלך, ועלית לדרגה הרבה יותר גבוהה. לכן קוראים כאן לך לך. זה המבחן, פה מתחילים ללכת. עד עכשיו צעדת, עמדת, עכשיו הלכת. יצאת לעולם, עושה את השליחות האלוקית, הגעת לדרגה שנקראת הליכה. עד עכשיו עמדת במקום וקצת ככה התנודנת ועשית פעילות במקום. עכשיו שיצאת לעולם, עשית את השליחות, לך לך. אז לכן לך לך וזין מהחשבן, זה הולך ביחד. זה הזמן להליכה אמיתית. דניאל, לפי כל האמור לעיל. לפי כל האמור לעיל, ניתן להבין את הקשר לשם הפרשה לך לך, אשר בה מדובר אודות הליכת אברהם מחוץ לארץ לארץ ישראל. אברהם אבינו עוד בהיותו בחוץ לארץ, הוא עושה מלוכות וקירב אנשים לעבודת השם. את הנפש אשר עשו בחרן, כפי שמסופר בהרחבה במדרשי חז"ל, כפי שמסביר הרמב״ם, בפירוש והתחיל להודיע לעם שאין ראו לעבוד אלא לאלוקי העולם, ולא ראו להשתחוות ולהקריב ולנסר כדי שיקראו כל הבירועים הבאים. והתחיל לעמוד ולקרוא בקול גדול לכל העולם ולהודיעו שיש אלוקי אחד בכל העולם ולא ראו לעבוד. אך כיוון שכל זה היה עקב לקריאות בוראו, שהשיג דרך האמת ובין קו הצדק מתבינתו הנכונה, יוצא שפרסום האלוקות על ידם היה משום שהוא הכיר מצד הכרת אלוקות. וכיוון שהכיר וידע התחיל להשיב תשובות, הוא הודיע שאין זו דרך האמת ואתם הולכים בה. אברהם אבינו עוד לפני פרשת לך לך פרסם אלוקות. אתם זוכרים מה שלמדנו שבוע שעבר? יש מה שהאדם עושה בכוחות עצמו, יש מה שאומרים לו מלמעלה. עד פרשת לך לך, אברהם אבינו עשה את הכל בכוחות עצמו. למד, הבין, חשב, התבונן, הוכיח להרבה אנשים שיש מציאות אלוקית. עכשיו פרשת לך לך, הקדוש ברוך הוא אמר לו, תעלה מדרגה. עכשיו תפרסם אלוקות לא כי אתה מבין. עכשיו, כי אני מצווה אותך וביקשתי ממך. אז גם אצל אברהם אבינו זה לך לך. עד גיל 75, הוא פרסם אלוקות לפי מה שהוא מבין, לפי מה שהיה מובן אצלו. מתי הוא קיבל צו מהקדוש ברוך הוא לעשות את זה? בלך לך. אז לכן הלך לך זה לא רק אצלנו מתשרי לחשוון. גם אצל אברהם אבינו, אחרי 75 שנה, שעלה בקודש מדרגה לדרגה, אבל עשה את הדברים בכוחותיו האישים ולפי הבנתו, עכשיו שהוא הגיע ללך לך, הוא עבר לרמה אחרת, שהוא עושה את הדברים לפי ציווי השם. על כך, ולאחר מכן היה הציבו של הקדוש ברוך הוא לך לך. ומאז התחיל אצל אברהם עניין חדש, הוא גילה אלוקות עקב ציווי השם, כשלוחו של הקדוש ברוך הוא. ולפיכך דווקא בהגיעו לארץ ישראל, מסופר ויקרא בשם השם, למרות שגם לפני כן פרסם אלוקות בעולם כבודים, וכך ששופר את התורה שלא זו בלבד שהגע בארץ ישראל וגילה אלוקות, אלא שלאחר ציווי השם לך לך נעשתה כל פעילותו באופן שונה לחלוטין, כנאמר בקדוש רש"י. עכשיו הוא... עכשיו הוא אלוקי השמיים ואלוקי הארץ שהרגלתי לפי הבריאות, אבל כשלקחוני מבית אבי היה אלוקי השמיים ולא אלוקי הארץ,
שלא היו באי עולם, מכירים בו, שמו לא היה רגיל בארץ. לפני שאברהם אבינו היה, הקדוש ברוך הוא היה רק אלוקי השמיים. עכשיו שאברהם אבינו קיבל את הציווי, הוא גילה את הקדוש ברוך הוא גם כאלוקי הארץ. היות והשם ציווה, אז ניתן לו הכוח לגלות את הקדוש ברוך הוא גם בארץ. מה היה עד פרשת לך לפני הציווי? אמנם גם בחוץ לארץ פרסם אברהם אלוקות בעולם, אבל לא היו באי עולם מכירים בו, שמו לא היה רגיל בארץ. דווקא באמצעות ויקרא שם בשם השם, בהיותו בארץ ישראל, לאחר הציווי לך לך, דווקא אז הרגלתי בפי הבריות. שהקדוש ברוך הוא נהיה רגיל בעולם, והתחילו לדבר עליו בצורה טבעית, זה קרה אחרי שהשם ציווה. לפני זה היה הכל צריך להיות בוויכוחים, בראיות, בהוכחות, והוא הצליח, אבל הכל באופן מוגבל, כי הוא עבד הכל לפי כוחותיו ולפי הבנתו. ברגע שהקדוש ברוך הוא אמר, ויאמר השם לך לכו, פעם ראשונה הוא קיבל ציווי, זה היה אצלו לך לכו. מעכשיו, מה שהוא דיבר עם אנשים על הקדוש ברוך הוא, זה פעל באופן אחר, השם נהיה מורגל בפי הבריות, כי הוא קיבל את השליחות האלוקית לעשות. לא מזלזלים במה שהוא עשה עד עכשיו, אבל מה שהוא עשה עד עכשיו היה בכוחותיו המוגבלים. זה היה הכנה. זה היה כוח של נברא. זה מה שבאנו שם שבא על המילה. בדיוק. יש כוח של... כשאתה עושה את זה בימים מאוחר, אז אתה מכין את עצמך, אתה עושה הכנה. אתה מקבל את זה בשמונה ימים, אתה מקבל את זה כמו שזה היה בחירה בכלל. יפה. אז יש מה שהיה כוח של נברא, מה שהוא עשה בתור כוח של נברא עד גיל 75, ומה שעכשיו שהשם ציווה אותו, הציווי שהשם ציווה אותו, שינה את הכל. כשעושים משהו על פי ציווי, זה מאוד נקודה מאוד עמוקה. הרבה אנשים אוהבים לעשות כל מיני דברים, שלא נצטוו. כשעשית דבר כי ציוו אותך, יש לזה רמה אחרת לחלוטין. השם ציווה לעשות משהו... זה המעלה של גדול המצווה. עשית הרבה דברים בכוחות עצמך, ביוזמה אישית, זה טוב, זה נעים, זה נחמד. עשית דבר כי השם ציווה, עברת מבורא... לא יש מעלה. עברת מבורא לנברא. עברת מנברא לבורא. כל מה שעשית לפני זה היה מוגבל בתור נברא. עכשיו שעשית משהו כי ציוו אותך, המצווה זה צוותא בחיבור לאינסוף. באותו רגע קיבלת כוח אינסופי והפעולות וההתקשרות עם האינסוף באופן אחר לחלוטין. אבל הקדוש ברוך הוא לא נגלה אל אברהם לפני שהוא בעצמו הבין שיש הקדוש ברוך הוא. בסדר. זה... הסיטואציה שונה מהסיטואציה שאנחנו נמצאים. אברהם אבינו, כיוון שהוא היה היהודי הראשון, הוא הכיר את הדברים בהתחלה בכוחות עצמו. מהצד, רק שהוא יגלה בז. ומאז אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד בברית מילה את הנשמה האלוקית, שיש לו את הנשמה האלוקית, ומה שהוא מכיר אלוקות עכשיו, זה בכוח שיש לו נשמה אלוקית, אז הוא יכול גם על פי שכל ללמוד ולהבין ולהפנים ולהתחבר לדברים. אבל אני צריך להגיד שהוא ישב מהצד. בגלל שאברהם מעלה את יצחק, אנחנו מעלים את בנו, ושכך מצטרבן לו את זה. אבל כל החבר'ה מסביב שהוא היה צריך לפרסם אלוקות, לא סיפרו להם שסבא רבא היה נוח, היה תיבה, אבל דיברו, דובר אלוקות בעולם. היה ציבו נשאר. אנשים שוכחים. אנשים שוכחים מאוד מהר. מאוד מהר. הרי איך עברה התורה גם? תורה מה? מצוות שעברו דרך? לא, תורה עצמה, את הסיפור של גן עדן, זה עבר דרך נוח לילדיו, ולאלו שהמשיכו שם ואברהם אבינו. זה לא הגיע לכל העולם. אתה רואה שנוח בנה את התיבה 120 שנה, ואף אחד לא הצטרף אליו. זה לא היה בעיה בנוח. זה היה בעיה מכיוון שהעולם היה גס. עדיין העולם לא היה מזוכח, לא צריך לקלוט את הדברים. ספר התודעה זה ש... כדי לקלוט את הדברים היה צריך שיהיה מבול. ספר התודעה. אם אתה אומר, זה עבר מאב לבן, מחוץ לאברהם. מנוח לאברהם. דרך שם. חם ויחת לא קיבלו את זה. אז הייחוד של אברהם הייתה, רק כשהוא בא והתחיל לפרסם. כן. אבל בפועל זה תמיד נשאר סם. כן. כל הזמן בפנים. כן. זה ההבדל. כן. המעלה שאמרנו, הפרסום, והפרסום אחרי ציווי השם. היציאה לעולם. היציאה לעולם, והיציאה לעולם על פי ציווי השם. דיברנו שנה שעברה, והיית אשל בגימטריה בית חב"ד. הבית חב"ד הראשון של אברהם אבינו. והיית אשל. נעשה חשבון. והיית אשל. מדויק בית חב"ד. זה היה בית חב"ד הראשון. קרא לה לתת להם של לאכול בלי חשבון. צריך לברך. למה? עושים שלום לך? לא, זה לא שלי אוכל, יש פה בעל הבית, בורא עולם. רק היה משלם, מי שלא, רק מי שלא רוצה לברך צריך לשלם. פה משלמים מראש, ואחר כך, זה הציבור. הבית חב"ד בא לגרום פרסום אלוקות.
זה רעיון, זה יפה, זה אותו דבר. כן. שכל ה... גם היום היהדות יורדת רק בכולל ובתוך הפסמים, ופתאום חבית חב"ד באים ויוצאים החוצה לגמרי. לך נכון, לך נכון. זה הלך נכון, לך נכון. כל אחד. הלך לך, זה הציבור ירצות קיבל הפעם? כן. שם היה יהודי. פה הוא קיבל פעם הראשונה. כן, בגיל 75. הוא עבר לפני זה דברים איומים. אור כסדים, הוא כבר נפל לתוך כבשן האש. וכל זה הוא עשה ביוזמה אישית. התורה מזכירה את זה ברמז, לא מסופר הסיפור של אור כסדים. זה עכשיו אחד הניסיונות. זה עכשיו אחד הניסיונות. אבל מתי התחיל הסיפור שלו והקשר לאין סוף? בפרשת השבוע. כמה הוא היה בלך לך? 75. כלומר, העקידה באה אחרי זה. הוא עבד להיות מרכבה להשם כל הזמן, אבל אינו דומה מרכבה שמקבלת ציווי ועושה זה על פי ציווי, מה שאתה עושה בכוחות עצמך. לך והברית. בעצם כל הנקודה של היהדות זה בעצם הלך לך. נכון. אם לא זה היה לא כלום. היהודי הראשון, מה הציווי הראשון? לך לך. מה אמרו ליהודי הראשון? צא לשליחות. לך לך. צא מהמקום שלך לעזור ליהודי שני. זה הציווי הראשון. כן, כולם נשארו אותו דבר כמו היום. כן. לך לך. הציבור שנשארים רק בכל הם לא עושים. כן, היום כולם עושים, כולם עושים. כולם עושים. אני לא מכיר שלא עושים. קשה למצוא. הלאה, במילים אחרות, איפה אנחנו עושים? במילים אחרות, סיימת את הקטע? במילים אחרות. נשום האלוקות, בהיות הפרעה בחוץ לארץ, מעבר מהכרתו השכלית. ולכן הוא נעשה באופן שהעולם היה מציאות בפני עצמה, הוא מתבטל כלפי אלוקות. ואילו הפרסום שלאחר הציווי לך לך נבע מהציווי הבורא, ולכן הוא נעשה באופן של ויקרא שם בשם השם כל עולם. כל מה שהוא פרסם, תסתכל, ולא כל העולם. ולא כל העולם, שהעולם ואלוקות הם כביכול מציאות אחת. מה שהוא פרסם אלוקות לפני זה היה מצד הבנה השכלית שלו. אז עדיין העולם נשאר כמציאות והאלוקים נשאר כמציאות. שהשם ציווה אותו לפרסם. אז הוא החדיר אלוקות לעולם שכל העולם גילה לא כל העולם, לא שהקדוש ברוך הוא בעל הבית על העולם והעולם מציאות עצמאית, אלא שכל המציאות של העולם עניינו בשביל לגלות את הקדוש ברוך הוא בעולם. ויקטור, לך לך, תת, זהו גם ההסבר. וזהו גם ההסבר בכך שהפסוק אומר, הוא מפרט לך לך מיוצאיך ומולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. הדגש אינו מושם כאן על הליכתו של אברהם אל ארץ ישראל, אלא בעיקר על יציאתו ומציאותו ארצך ומולדתך ובית אביך. שאלנו בתחילת השיחה, הוא הולך לארץ ישראל ויוצא מארץ ישראל. הוורד של הלך לכו זה לא לאיפה הוא הולך, הוורד תצא מאיפה שאתה נוח לך. לך לכו, צא ממקום הנוחות שלך, צא מהמקום שהתרגלת וחינכו אותך, התרגלת לרצון מסוים, להרגלים מסוים, תלך. אם תצא, הרקע, אני אראה לך אותך בעצמך. אני אתן לך את הכוחות לגלות את הכוחות הפנימיים הנמצאים בתוכך, אבל אתה לא יודע שיש לך כאלו כוחות. דווקא כשאדם יוצא ממקום הנוחות שלו והולך לעשות משהו שלא מסתדר לו ולא נעים לו, אז הוא מגלה את העוצמה הנשמתית. אבל כל זמן שאדם מחפש להיות דווקא במקום הנעים והנוח בגשמיות או ברוחניות, ברגע שהוא מחפש את החלקים הנעימים, הוא לא מצליח למצוא את הנשמה שלו. הוא מוצא את הנשמה מתי שהוא עושה את הלך לך, וזה הציווי הראשון ליהודי הראשון, לך לך. כשאדם עושה משהו, צריך לשאול את עצמו, אני הולך לעצמי או יוצא מעצמי? אם אתה יוצא מעצמך קצת, תפגוש את עצמך. אבל אם אתה מחפש יותר ללכת פנימה לעצמך, יותר שיהיה לך יותר נעים ויותר נוח ויותר ככה, להיות מרופד, לא תמצא את עצמך. יהיה לך תלונות וכעסים ואכזבות מכולם. אבל אם אתה קצת יוצא מעצמך, אתה תמצא את עצמך באמת. אתה תפגוש את עצמך באמת. בדיוק הפוך. דוגמה פשוטה לדבר. מי הוא האדם הבריא? שעושה התעמלות, הליכה, ספורט. אם תשאל אדם רגיל רגע, אדם הזה איש בריא, היא לא שבת בבית, תשמור את הידיים. תראו לו, תעשה עוד פעילות ועוד פעילות ועוד פעילות. כמה שהוא מוציא יותר פעילות, הוא נהיה יותר בריא. ספורט זה נוח או לא נוח? זה לא נוח. אדם מתאמץ, אמן. כמה שהוא יותר מתאמץ, הוא נהיה יותר בריא. וכמה שאדם פחות מתאמץ, הוא מתנוון יותר. זה לך לכו. אם תהיה לך לכו ותצא מהמקום הנוחות, מבחינה רוחנית,
תהיה יותר בריא בנשמה שלך. אבל אם אתה תחפש כמה שיותר להיות, לשמור על עצמך ולא להתאמץ, זה בדיוק הפוך, אתה עושה פעולה הפוכה. תעשה ניוון רוחני. לפי משברה, כן? לפי שמסבירה זאת תורת החסידות והשלך מרצונך וממולדתך ירגיע לך ממידותיך ומבית אביך וחוכמתך עד וחוכמה. למרות שאצל אברהם היה כל זה קשור לקדושה ולאלוקות, אבל בכל זאת היה זה מהבשרך של רבך ומבית אביך, והרצונות והמידות וכוחות השכל שלו מציאות בפני עצמה אל ארץ אשר הרקע. הוא צריך ללכת אל הארץ העבודה שאותה מראה לו הקדוש ברוך הוא. אפילו דברים שהוא כבר התרגל טוב בקדושה. תתקדם. יש הרצחה מולדתך שלילי, יש הרצחה מולדתך גם דבר טוב מוכן. דברים רוחניים טובים, אבל הדברים הרוחניים הטובים פשוט לא עורר אותנו. אבל רגע שאדם יוצא מהרגלים שלו, אז הוא מגיע. יש כאן עוד נקודה מעניינת. כן. כי הוא מבקש ממנו הרבה. הוא אומר, תשמע, צא מארצך, מולדתך, מבית אביך. ואתה צריך לוותר על הרבה. הרבה דברים. וזה גם מאוד מוגדר. ולעומת זאת, התגמול שהוא מקבל על הארץ שאני אראך, זה מאוד... זה חלק מהעניין. זה לא מוגדר. זה חלק מהעניין. ואתה צריך לוותר על שלוש דברים מאוד חשובים מוגדרים. ואני אראה לך אחר כך. ואני אראה לך משהו, אני לא יודע בדיוק. זה מטלאי. כי אם אתה תדע בדיוק מה יראו לך, זה ביזנס. זה ביזנס. אין ביזנס. הביזנס זה להשקיע. זה הביזנס, אתה משקיע. זה הביזנס. אבל אם אתה קודם, אז מה יראו לי, ומה ייתנו לי, ומה, ומה, ומה? אתה מודד. משתלם, לא משתלם, לא משתלם. זה משתלם הרגלים. זה שזה משהו טוב. אני הולך לראות סקר, אני רוצה לראות שזה טוב, לא טוב. אני לא מאמין. המנהיג שעושה סקרים, המנהיג צריך לעשות מה שנדרש לעשות. מה שנדרש. תתאמץ, תעשה. זה. מה שצריך לעשות. צפצף, אם זה מה שצריך לעשות, אז זה. אם הסקר טוב או לא. אתה בונה את האידיאולוגיה לפי הסקרים. אז אין לך שום אידיאולוגיה. הלאה. ועל ידי כך נגרמה... התעלות מיוחדת. התעלות מיוחדת שאינה בערך לדרגתו הסודנית. אשר הוא נעשה שליח השם. ועל ידי כך נוצרה צוותא לחיבור בין הנברא לבין המורה, אשר נברא הכנה לחיבור בין העליונים ובין התחתונים במתן תורה. המעלה שהוא נהיה שליח, זה המעלה של לך לכו. הוא הגיע לשליחות כי הוא נהיה חיבור ונברא לבורא, זה הכנה לקראת מתן תורה שעליונים ותחתונים התחברו. רבי דוד, זוהי ההוראה. זוהי ההוראה נלמדת מזלעין ומה בזמן, אשר חל מבלעין בשבוע של פרשת הלכה. שגם בתקופת הגלות, שזהו הזמן שמצאים מסוכר בענייני השגל, שמצאים בעיני חכות. כל אחד לדעת, שהדבר אינו צריך לעורר בו, עצב חס ושלום, אלא להפך, לעשות זה בשמחה גדולה, שדווקא בעבודה זו, שלוחו של אדם, זה יהיה בגילוי ממש כל העולם. דווקא זה זין מר חשבן שיוצאים מהתקופה של החגים, יוצאים לעולם, אדם נופל בעצות חס ושלום, שמחה הכי גדולה. אני זוכה להיות אחר שליח ושלוחו של אדם כמותו, אני הולך לבצע את הכוונה העליונה, אז הוא עושה את הדברים בשמחה. אז חודש חשבן זה לא ירידה, זה עלייה בקודש. אתה הופך מתענוג נברא לתענוג בורא. אתה הופך משכיר לשליח, לעבוד בתור שליח שלוחו של אדם כמותו, דרגה גבוהה מאוד. בוא נקרא מכתב. הרב הרעייס ביקר בתל אביב? כן, רק. אברך המצוין, התמים יצחק הכהן, שלום וברכה. במענה על הזמנתו לחתונתו בשעה טובה ומוצלחת,
אשלח ברכתי ברכת מזל טוב, מזל טוב, ויבנו בית בישראל, אז זהו פנימיות התורה והמצווה. ברכה לחתונה. יש בר מצווה. יש לומר, הנה ידוע מאמר הזל, אי אלמא דאזלינן מיניה כבהילולה דמיא. הגמרא אומרת, העולם שאנחנו נמצאים בו הוא כמו חתונה. מה הקשר בין העולם הזה לחתונה? כתוב על זה בחסידות, ירידת הנשמה בגוף בעולם הזה זה חתונה. שעל ידי זה נעשה בחינת אין סוף. על ידי שהנשמה יורדת לעולם הזה, היא נעשית מהלך. היא מגיעה לבלי גבול בכל מאודיך. זה מה שקראנו עכשיו בשיחה. לתשרי היית מוגבל. יצאת החוצה, ירדת לעולם הזה. חשבן ביחס לתשרי, זה עולם הזה ביחד לעולם רוחני. דווקא פה נהיה הליכה. אי אלמה שהגענו אליו דאזלינה, הליכה. והנה כמה סוגים באופני חתונה זו. היינו עבודת האדם הישראלי בעולם הזה ובכללותו נחלקו א' בנוגע לעצמו עובדי השם בגופם ונשמתם בעבודתם בעולם יושבי אוהל ובעלי עסק כמו שאמרו חז"ל אי אפשר לעולם בלי בשם מוכר פסמים אלו שמתעסקים בנשמה ואי אפשר לעולם בלי בורסקי אלו שמאבדי אורות אלו שמתעסקים עם בירור הגוף ונפש המת צריך גם את זה וגם את זה יש רגעים שאתה זוכה להיות בשם יש רגעים שאתה עובד בעיבוד אורות סיימו חז"ל במסכת קידושין, אשרי מישהו מנותו בשם, בחלות עם בני ישראל היינו עניין שבט לוי, אשר כלשון הרמב״ם עובדה לעבוד את השם, לשרתו ולהורות דרכיו הישרים הצדיקים לרבים, לפיכך עובדלו מדרכי העולם אלא הם חיל השם. אז זה שקיבל את המכתב הוא כהן. אז רבי כותב לו, אתה זכית להיות כהן, להתעסק בקדושה. ועל אחת וכמה כמה הכהן אשר נדבה רוחו אותו, והבינו מדעו להיבדל, לעמוד לפני השם משרתו ולעובדו, הרי זה נתקדש קודש קודשים, ויהיה השם חלקו, ויזכה לו בעולם הזה דבר המספיק. זה לשון הרמב״ם, שכל אדם שמחליט שהוא רוצה לשרת בקודש. שרת בקודש, כמובן אומר, לחשוב על הכוונה העליונה. העולם צריך את הכל. צריך בעולם אנשים שיהיו בורסקים, שיתעסקו עם דברים מאוד נמוכים, ומסריחים ולא נעימים. צריך גם כאלו. זה סוג של בורסקים. ויש אנשים שהשם מזכה אותם לעסוק בעניינים נשמתיים. אז כל אחד ואחד, הקדוש ברוך הוא, אם אתה רוצה להתעסק בדברים יותר גבוהים, לשם אתה חותר, אני אתן לך יותר אפשרויות לזה. לפי הרצון שלך, אני אזכה אותך שתזכה יותר. אבל אם האדם מכתחיל לומר, תשמע, אני זכיתי להיות בורסקי, זכיתי להתעסק עם איזה משהו מאוד, מאוד נחות בעולם הזה, ואני מאוד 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 שמח, אז אם הוא רוצה זה, הוא נשאר בזה. ברגע שאדם רוצה לחתור, לזכות לדברים יותר גבוהים, זה לא הכוונה שהוא... יהפוך מעורך דין לרב, לא הכוונה. הכוונה שבתור עורך דין, הוא יזכה לראות את ההשגחה העליונה ביתר שאת. לראות את הקדוש ברוך הוא ביתר שאת. בתפקיד שהוא נמצא, שיזכה לחוות את החוויה האלוקית ביתר שאת. בכוונה האלוקית שלו. אני אומר, אדם, תשמע, טוב לי להישאר ככה, איך שכל האנשים רואים את העולם הזה, עם מסך, עם מסתר, טוב לך ככה, בסדר, צריך. אז הוא יהיה בורסקי, אז הוא יהיה בוסם. גם הוא עורך דין. כן. כי הוא יפגוש בעורך דין איך שכל הזמן הוא עוזר ליהודים ועושה איתם מצוות. הוא ירגיש את השליחות שלו. הנקודה היא שהאדם לא משנה באמת מה אדם. לא. אם האדם מרגיש שליחות שלו, תמיד הוא ירגיש שהוא בבשם. הוא מוכר בשמים. ואם האדם עושה את הדבר הכי טוב, זה לא השליחות שלו, זה לא מה שנדרש ממנו, אז תמיד הוא מרגיש שהוא עושה דבר קשה, בורסקי. הוא מאבד דורות, הוא עושה דבר שקשה לו לעשות. והוא צריך להתאמץ לעשות את זה. לחיים, לחיים. לחיים, לחיים. לחודש חשוון.